להצגת הזוכה הראשון, אני מזמין את עורך הדין מיכאל ספרד, משפטן ולוחם זכויות אדם, מי שטבע את הכותרת שהולכת איתנו, יום אחד הכיבוש הסתיים. וכך כתב מיכאל, מתוך דבריו, יום אחד הכיבוש הסתיים, כי משטרים כאלה אינם יכולים להחזיק מעמד. הם חייבים ליפול, כי משטרי דיכוי כמעט בהגדרה אינם יציבים. ונכון שקשה לראות את זה עכשיו, כי הציפייה הרציונלית שלנו היא לראות סימנים מבשרים לשינוי מרחיק לכת כזה, ואת האותות המבשרים הללו אנחנו לא רואים, אבל האמת היא שתהליכים היסטוריים אינם מתרחשים באופן לינארי. הקרקע שעליה עומד הכיבוש אולי נראית יציבה, אבל בהחלט ייתכן שמתחתיה, קרוב לקרום, נוצרים בקיעים, נפערים סדקים ההולכים ומתרחבים. מי שעומד עליה אינו רואה אותם. נדמה לו שהקרקע יציבה מאי פעם. ואז, בלי הזהרה מוקדמת, הסדקים יתרחבו והקרקע תתמוטט. כמו בולען שנפער בחוף ים המלח. מיכאל, הבמה שלך. בבקשה. ב-14 בפברואר 1983, עיתון דבר דיווח על שני עבריינים, בשתי ידיעות שונות. הידיעה הראשונה, הכותרת שלה הייתה, קצין צנחנים למאסר על סירוב לשרת בלבנון. נקרא לכם קטע מהידיעה. קצין צנחנים, סגן במילואים ישי מנוחין, נשפט ל-35 ימי מאסר על סירובו לשרת בלבנון מסיבות מצפוניות. מנוחין הוא סטודנט ירושלמי בן 35, לפניו נשפטו על אותה עבירה 20 חיילים. דובר קבוצת יש גבול מסר כי בעוד אריאל שרון, הנושא באחריות ישירה למלחמת לבנון וסיבוכיה, ממשיך לשבת בממשלה, מצווים אלפי חיילי צה"ל לסכן את חייהם בלבנון, והמסרבים נשלחים לכלא. מתחת לידיעה הזו דווח על עבריין אחר, ממש מתחת, בעמוד 2, והכותרת של הידיעה הנוספת הייתה תלונה נגד פרופסור לייבוביץ'. תלונה בדבר הסתה למרי אזרחי הוגשה אתמול למשטרת תל אביב נגד פרופסור ישעיהו לייבוביץ'. המתלוננים המשפטנים ססי גז וציון אמיר טוענים כי פרופסור לייבוביץ' צוטט בעיתונות כמטיף לטרור נגדי וכמי שאמר במסיבת עיתונאים כי אם לא יהיה טרור נגדי אנחנו ניפול. פרופסור לייבוביץ' צוטט גם כמי שהתבטא במונח שטבע במלחמת שלום הגליל מנטליות יודונאצית. בתלונה שהוגשה במרחב ירקון של המשטרה בתל אביב אומרים גז ואמיר כי זריקת הרימון בסוף השבוע, 4 ימים אחרי רצח אמיל גרינצווייג, הכתה אותם בזעזוע עמוק, אך הם זועזעו לא פחות מדברי הפרופסור שקורא למרי אזרחי. לטענתם פרופסור לייבוביץ' חצה את הקו הדק שבין חופש הביטוי לבין הסתה. נודע כי התלונה תועבר לטיפולו ולהכרעתו של היועץ המשפטי לממשלה. אז 38 שנים אחר כך, יש פרס על שם העבריין השני, והזוכה עליו לדבר, החתן הפרס, הוא העבריין הראשון. אני חושב שזה היה בשנת 1988, האינטיפאדה הראשונה בערה, ואני הייתי נער ירושלמי בן 16, שמתחיל לגבש את זהותו הפוליטית. יחד עם כמה חברים הגענו לגן הפעמון, שם פוזרו דוכני יריד שבוע הספר, ולראשונה בחיי, רכשתי ספר מכספי שלי. זה היה הספר גבול הציות. אסופת מאמרים בנושא ציות ודמוקרטיה שהוציאה תנועת יש גבול 3 שנים קודם לכן על רקע מלחמת לבנון. הספר הזה היה עבורי, כמו גם אני בטוח עבור אלפים אחרים שרכשו אותו לפניי ואחריי, חשיפה ראשונה לטקסטים מכוננים על סירוב כפעולה מצפונית וכפעולה פוליטית. ועל הציות כדילמה מוסרית ודמוקרטית. מאמרים קלאסיים שתורגמו, טקסטים שנכתבו במיוחד עבור הקובץ על ידי כמה מהחשובים שבפילוסופים של המוסר, דיאלוגים פוליטיים ואפילו ניתוח משפטי. הכל בספר אחד ובעברית. זו הייתה הפעם הראשונה שנחשפתי לנושאים שהספר עסק בהם ברובד כל כך מעמיק, וזו גם הייתה הפעם הראשונה שנתקלתי בשמו של אדם, שאותו אני עומד לפגוש שוב ושוב במסגרות רבות של שמאל ישראלי, הנאבק בכיבוש, בהפרת זכויות אדם ולמען דמוקרטיה. אדם שסימני ההיכר שלו בכל מסגרת בעיה פעיל היו עשייה שהיא נגזרת של מצפן מוסרי בלתי מתפשר
והתלהבות ואמונה ביכולת לשנות שמקדם ההדבקה של הגבוה משל הווריאנט ההודי. מכל מקום שם בגן הפעמון בסוף שנות ה-80, כשפתחתי את הספר הצהוב, הידוע בכינויו הספר הצהוב, נתקלתי לראשונה בשמו של אחד משני אורחי הספר ומי שיזם את תוצאתו, ישי מנוחין. הפרס על שם פרופסור ישעיהו ליבוביץ' מוענק מטעם תנועת יש גבול על פעילות ציבורית למאבק בכיבוש ולחתירה מתמדת לשלום ברוח משנתו של פרופסור ליבוביץ'. נהוג לומר במעמדי הענקת פרסים על הזוכה או הזוכה שקשה לחשוב על אדם ראוי יותר ממנו או ממנה לקבל את הפרס. השימוש החוזר והנשנה במשפט הזה הפך אותו לנדוש ולפעמים אפילו בלתי אמין. אבל מה לעשות שהפעם המשפט הזה הוא הכי נכון בעולם? אין אדם ראוי יותר לפרס ליבוביץ' מהאיש שנפל בחלקי הכבוד ונפלה בחלקי הזכות להציגו בפניכם. ובכן חברות וחברים, סלחו לי על שהעורך הדין שבי משתלט עליי, אבל הראיות במקרה הזה הן רבות, מובהקות וחד משמעיות. הרקורד של דוקטור ישי מנוחין, להלן ישי, במאבק בכיבוש ובחתירה לשלום, בפעילות למען תיקון המקום הזה על כל העוולות שיש בו, הופך אותו לחתן פרס ליבוביץ' טבעי, כשהפרס מכבד אותו, אבל גם הכללתו ברשימת חתני וקלות הפרס, מכבד את הפרס. ישי הוא פעיל מרכזי, זה עשור חמישי במאבק בכיבוש ובתנועה הישראלית החותרת לשלום ולדמוקרטיה. בחמישה עשורים אלה מוטת כנפי הפעילות שלו הקיפה שטחים נדירים ברוחב פריסתם התכנית ובגיוון של אופני הפעולה שבהן נקט. חופש המצפון וגבול הציות, אחריותיות ופשעי מלחמה, פיתוחה וחיזוקה של חברה אזרחית, זכויות אסירים ועצירים, ביטחון תזונתי וסחר הוגן, חופש המידע והזכות לדעת בעידן האינטרנט, איסור עינויים והגנה על אזרחים, אלה רק חלק מהנושאים שקידם בכובעיו האישיים, הארגוניים והאינטלקטואליים השונים, ולכל אחד מהם הקדיש שנים רבות של חייו. ישי שימש כיור הוועד של אמנסטי ישראל במשך 6 שנים. הוא היה המנכ״ל של הוועד הציבורי נגד עינויים במשך 8 שנים. הוא משמש כמנהל התוכנית הישראלית של ארגון מזון המקדם ביטחון תזונתי ברוח היהדות כבר 5 שנים. הוא היה יועץ וחוקר בגרין פיס, באוקספאם, באמנסטי הבינלאומי ובשתיל. והוא כמובן שימש כדובר של ארגון יש גבול במשך למעלה מ-15 שנים. אם כי להגיד שישי היה דובר של יש גבול, זה קצת כמו לומר ששרגא נצר היה סגן יו"ר המחלקת התעבורה בעיריית תל אביב. ישי סרב לשרת במלחמת לבנון ונשפט על כך לעונש מחבוש, ובמסגרת פעילותו ביש גבול, הארגון שהיה בין מייסדיו, הוא ריכז את הטיפול והסיוע לסרבני מצפון, וליווה לאורך השנים אלפי סרבנים, ובהם גם עבדכם הנאמן. האמת היא שזה דבר די מדהים. במשך עשורים רבים ועד היום הטלפון של ישי היה ועודנו זמין יומם וליל, בימי חול ובשבתות וחגים, למילואים ניקים ולחיילים וחיילות בחובה שעמדו ועומדים בפני הדילמה של גבול הציות. אלה מתקשרים והוא מאזין ומסייע. לא פעם ולא פעמיים הקשב והעצה שלו ניתנת לא רק לסרבנים אלא גם להוריהם המודאגים. אולי לאחר שיקבל את הפרס הוא יאות לעלות לכאן ולספר לנו כמה שמות כבר הצטברו בפנקסו הקטן שהלך והתאבא עם השנים. מה שבטוח זה שיש מאות ואלפי ישראלים שבזיכרונם צרובה השיחה שקיימו עם ישי ברגעים שעבור רבים מהם היו רגעים מכוננים של דילמה פוליטית ומוסרית זהותית. וכך ביד אחת ישי ערך ספרים שהעניקו למועמדים וכתב בהם, למועמדים לשירות ולחיילים בחובה ובמילואים את המצע הרעיוני והערכי האינטלקטואלי והפילוסופי להחליט על גבול הציות שלהם, וב-1990 הצטרף הספר הירוק על ציות ודמוקרטיה שגם אותו יזם וערך ישי לספר הצהוב, וביד שנייה הוא סייע לאלו מהם שמימשו את הכרעתם המצפונית והפוליטית וסרבו לעבור את תהליך המשפט והכליאה. ובידי שהם יקבלו את החיזוק והתמיכה שהם זקוקים להם, הן בהפגנות התמיכה שהקפיד לקיים בשבתות על הגבעה מול כלא 6 או מחוץ לכלא 4, והן בהקמת קרן יש גבול שמסייעת לסרבנים הזקוקים לכך ונפגעו כלכלית בשל סירובם וכלייתם. ישי עם חבריו ביש גבול הניחו את המסד גם לארגוני סירוב נוספים שבאו אחריהם, חלקם באו והלכו, אבל יש גבול נשארה. ובעיקר הציפו את סוגיית האחריות האישית להשתתפות בפעולה הצבאית הישראלית, בין אם בלבנון ובין אם בשטחים הפלסטינים הכבושים, כשאלה מוסרית המחייבת הכרעה מצפונית פוליטית מודעת. וכך ישי אחראי אולי יותר מכל אדם אחר בישראל להפיכתו של הסירוב המוסרי, המוסרי, המצפוני והפוליטי, באיזה שילוב שאתם רוצים, לשחקן מרכזי במאבק בכיבוש ובחתירה לשלום.
ובמקביל הוא גם הכיר לישראלים את האחריות המוסרית והמשפטית שרובצת לרגליו של הצייטן. ישי היה גורם מרכזי בפרשת האלוף דורון אלמוג והתלונה נגדו שהלצה אותו לנוס מלונדון מחשש שייצר לחקירה על חלקו בחיסולו של סלח שחד בעזה באמצעות טיל במשקל טון שהרג עמו 14 אזרחים, פצע 100 וגרם לקריסה של 7 בניינים ועל חשד לפשעים נוספים. הוא היה בין היוזמים והדוחפים של הליכים משפטיים לחקירת פשעי מלחמה ולמניעת קידום מקצינים שקיים חשד שהם אחראים לביצועם, יחד עם אחרים, ונציין את יואב הס, האחד והיחיד. כך למשל שרשרת ההליכים שהייתה לי הזכות לייצג בהם יחד עם עורך דין אביגדור פלדמן, לכפיית חקירה של חיסול שחדה ולביטול מינויו של האלוף דן חלוץ, שכמפקד חיל האוויר היה אחראי לחיסול, תחילה מונה לסגן רמטכ"ל ואחר כך לרמטכ"ל. השילוב הזה של אקטיביזם, ארגון הצהרות והפגנות, ואגב גם פסטיבל מוזיקה מחאתי, פתיחת קו חם לסרבנים, הקמת קרן לסיוע ומאבק משפטי, השילוב בין האקטיביזם הזה עם פעילות לפיתוח, הבסיס האינטלקטואלי שבמסגרתו מתבצעת הפעולה הפוליטית, היא מאפיין מרכזי וייחודי של ישי. לאורך השנים הוא יצר מדף ספרים ישראלי של הגות פוליטית שמאלית בעברית. הן במסגרת יש גבול והן במסגרת הוצאת הספרים ספרי נובמבר שהוא עורכה הראשי. לספרים הצהוב והירוק הצטרף ספר שלישי על סרבנות שישי ערך, הספר כיבוש וסירוב, ועל המדף של ישי אפשר למצוא בין היתר ספרים על הסכסוך, על מאבקים פוליטיים גלובליים, על הנכבה ועל המאבק המזרחי לשוויון. ועל המדף אפשר גם למצוא את ספרו שלו, של ישי, אקטיביזם ושינוי חברתי, שבו העניק לנו מסד תיאורטי להבנת התופעה של חברה אזרחית ואקטיביזם בלתי ממוסד, ותפקידם הפוליטי והדמוקרטי. הספרים התווספו לגוף כתיבה גדול של ישי, במאמרים אקדמיים, בפרקים שתרם לספרים ובמאמרי דעה בעיתונות, שגם הם התפשטו על משרד שבין הפוליטי המיידי והתיאוריה הפוליטית הכללית. וכאילו לא די בזה, אז לצד העשייה ולצד הכתיבה, ישי עסק וגם עוסק בהוראה. במכון שפינוזה שאותו ניהל, באוניברסיטה העברית, במכללת ספיר ובאוניברסיטת בן גוריון, בכולם הוא חלק עם סטודנטיות וסטודנטים את תובנותיו הרבות על תהליכים של שינוי חברתי, על תפקידה של חברה אזרחית מתפקדת וכמובן על דמוקרטיה ואזרחות. במחזה שלו Men and Superman כתב ג'ורג' ברנרד שו את המשפט הידוע, אלה שיכולים לעשות עושים ואלה שלא מלמדים. מאז שוכלל המשפט על ידי חוכמת ההמונים, והיום כבר יש למשפט הזה, לפתגם הזה, 6 שלבים. מי שיכול עושה, מי שלא יכול לעשות מלמד, מי שלא יכול ללמד מנהל, מי שלא יכול לנהל מייעץ, מי שלא יכול לייעץ מאמן, ומי שלא יכול לאמן מעביר סדנאות בעצמה אישית. הביוגרפיה הפוליטית של ישי מפריחה את הפתגם הפרודי הזה. ישי הוא סמל למי שעושה, מלמד, מנהל, מייעץ, וגם משמש מודל ומנטור ומאמן אחרים. ישי, נשאר לך רק לארגן סדנאות בעצמה אישית. אם כן, קהל נכבד, חתן הפרס שלפניכם הוא אדם שבאישיותו הותחו יחדיו תכונות שדי בכל אחת מהן כדי לעשות פעיל פוליטי לבעל ערך רב למאבק שבו הוא משתתף. יצירתיות, אנרגיה מתפרצת, יכולת לגייס אחרים ולטעת בהם את להט העשייה, אמונה יוקדת ומדבקת ונכונות להטיל ספק בגבולות המאבק וכל הזמן להרחיבו. עם התכונות האלה ישי שינה את העולם. תמיד עם חברות ועם חברים, רבים. אבל גם תמיד כציר בולט, והרשה לעצמי גם לומר, במנהיגות שנובעת מהאמון שהוא יצר בקרב חבריו וחברותיו. אז חברות וחברים, אני שמח להציג לפניכם את האדם שהיה מרכזי בהטמעת החיבור בין פוליטיקה ומוסר, בעיקר בהקשר של הכיבוש, בפרהסיה ובפוליטיקה הישראלית. פעיל והוגה שדורות של פעילים ופעילות התחנכו על ברכי העשייה שלו על כל רבדיה. האדם שטבע את הסיסמה המבריקה בעוצמתה, בעומקה, ובפשטותה, סיסמה שמלווה את המאבק בכיבוש כבר שנים רבות, ושלאיכה לא ינוס גם כשהכיבוש יסתיים, ואתם יודעים, יום אחד הוא יסתיים. הסיסמה, יש דברים שאנשים הגונים לא עושים. חברות וחברים, ישי מנוחין. רגע, יש איזה קטע כזה.
קשה, קשה להתחרות במיכאל. מה גם ש... אחרי כאלה תשבוכות, קצת מביך לעמוד פה מולכם. אני רוצה לומר מספר מילים על אחריות ועל התנגדות. בשיר נו טיפוסי, חרז נתן זך, מי שלא אמר מימיו לא לרוצח שקרן ותמה, לא רק שלא כתב שיר נו נאה, כי אם לא למד דבר מליט היפה. כי אולי אין לנו די זמן לעקור הר, ואולי לא באנו לכאן לעקור הרים, אבל יש לנו מעט זמן לכתוב שירים על הזכות הגדולה להיות פה, על הזכות הגדולה לומר לו. זוהי זכות גדולה לומר לו, אבל פעמים רבות, אל מול מעשה עוול ורשע, עומדת מעל זכות זו החובה לומר לו. החובה להתנגד להחלטות השלטון, לפעולות החברים האחרים בחברה, לשתיקה ולהתעלמות החברתית מעוולות ומתנהלות לא מוסרית בעליל. הזכות הגדולה לומר לא חשובה בעליל, אבל כל עוד מדובר בזכות ולא בחובה, ניתן גם לא לממש אותה. ישראל בת למעלה מ-73 שנים, הכיבוש בין למעלה מ-54 שנים, ואנו עדים יותר ויותר למעשה עוול וליחס שלטוני וחברתי מנובל ומרושע, ואין דרך יפה לומר זאת, כלפי המוחלשים שבקרבנו, אנשים שחיים תחת כיבוש, אלה שחיים בעוני, בנים ובנות לקבוצות מיעוט, פגועים ומוחלשים. יחס שלטוני זה מגובה בחוקים שבחלקם הם אנטי-דמוקרטיים בעליל, ובמערכת משפט חסרת עמוד שדרה, המנסים להסוות שמצבם הקשה של המוחלשים והמדוכאים, הוא ביטוי למימוש האינטרסים של המחוזקים והמדכאים. לגרום לפרטים לחיות תחת כיבוש, לחיות בעוני, לחיות תחת מוגבלות, רעב וחוסר שוויון, הן בעליל החלטות פוליטיות ואינן גזרות גורל. חברות בחברה כוללת שותפות בגרעין של ערכים ועדות משותפות, ובלעדיו קיומה אינו מובטח. בלי הסכמה בסיסית חברתית לגבי מה מותר ומה אסור, מהם הערכים ומהן העמדות המקובלות, מהן אופני הפעולה והמסגרות הפוליטיות הראויות, חברה אינה יכולה להתקיים. הסכמות אלו הן תנאי לאזרחות משותפת, והן גוררות מערכת מורכבת של תחושות שייכות, סולידריות ונאמנות לחברה, לחבריה ולערכיה. נוסף על כך, שותפות בחברה, כלומר חברות, היא בעלת משמעות מוסרית ולכן כוללת גם מחויבות וגם אחריות. בחברה שאמורה להיות דמוקרטית, מערכת הערכים הדמוקרטיים אמורה לספק לחברה בכלל וליחיד בפרט מעין מצפן חברתי ערכי להתמודדות עם מציאות חברתית מורכבת. נוסף על ההתחייבות כלל חברתית לערכים מסוימים, מצפן זה כולל גם מחויבות לנהוג ולכוון את דרכו האישית של הפרט ואת דרכה של החברה כולה. על פי ערכים דמוקרטיים ולא רק על פי מערכות ערכים אחרות המתקיימות בחברה, כגון ערכים לאומיים או אמוניים. כמו בחברות אחרות, אנו בחברה הישראלית מחזיקים בעמדות חברתיות ובמערכות ערכים מגוונות התורמות ליצירה של מגוון רחב של סדרי עדיפויות פרטיים וחברתיים. פעמים רבות אנשים מפרשים את המציאות ושופטים אותה באופן שונה ולעיתים אף באופן מנוגד. למרות מגוון הפרשנויות ואפשרויות השפיטה, כל אחד מאיתנו אמור לקבוע ללא כפייה, בעזרת המידע והעמדות שלהם הוא נחשף, את יחסו למעשה עמיתיו ולהחלטות ולפעולות החברה שאליה הוא שייך. יחסו זה מחייב מתן דין וחשבון ונקיטת עמדה. כאשר אני בוחן חוק או התנהלות מסוימת בחברה ומזהה חוסר התאמה בינם לבין ערך דמוקרטי מסוים, עליי לפעול בהתאם לשיפוטי האישי. לקיחת חלק בפעולות דמוקרטיות והתנגדות לחוקים ולמעשים לא דמוקרטיים, שתיהן אמורות לתת ביטוי למחויבות שלי לערכים הבסיסיים שאמורים להיות משותפים לי ולחברים אחרים בחברה.
מתוך מחויבות זו לערכים דמוקרטיים נובעת האחריות לחברה ולפעולותיה, ומחויבות משנית בלבד למוסדות השלטון של החברה ולהחלטותיהם. שאלת המחויבות לערכים דמוקרטיים עולה לדיון דווקא בזמנים שבהם אין התאמה בין המחויבות הראשונית לערכים הדמוקרטיים הבסיסיים לבין החלטות ומעשים הנתפסים כנובעים ממחויבות לחברה ולמוסדותיה השלטוניים. לעתים המחויבות לחברה שבה גדל הפרט נתפסת בטעות ולפעמים מוצגת בכוונה כמחויבות למוסדות המדינה, לכלל ההחלטות המתקבלות בה ומחויבות לדמוקרטיה עצמה. חשוב לזכור ולהזכיר שמחויבות הבסיסית בחברה הדמוקרטית היא לערכים הדמוקרטיים עצמם, לא למוסדות השלטוניים, לא לעמיתים ליחידה הצבאית או לחברים האחרים בחברה. אחריותו של פרט לאופני התנהלות של חברתו אינה מצטמצמת לקבלת החלטות הרוב, להצבעה בבחירות, להבעת דעה מעת לעת או לציות לחוק. אחריותו כוללת גם את האחריות למעשים של הפרטים האחרים בחברה, כמו גם לכלל החלטותיה ומעשיה. אחריות דמוקרטית משמעותה שנוסף על המחוקקים, הממשלה או נותני ההוראות, האחריות למעשים המתבצעים נופלת גם על המצייתים להם במשרין או באכיפין, גם לפתחם של אלה שרק ישבו על הגדר, עצמו את עיניהם, דנו במורכבות המצב ולא פעלו כנגד אותן פעולות או תוצאותיהן. גם אם היו אלה אחרים שפעלו בניגוד לאחד הערכים הדמוקרטיים, קידמו למשל אפרטהייד בשטחים הכבושים או התעלמות מוחלטת מרעב של עניים, על כל אחד מהפרטים בחברה להתנגד למעשים אלו בגין שותפותו בחברה ומחויבותו לערכים דמוקרטיים. מחויבות ונכונות לקחת חלק במעשים שהוחלט עליהם באופן מקובל חברתית, ואי נכונות להשתתף בפעולות חברתיות המנוגדות לערכים הדמוקרטיים, מקורן באותה מחויבות ראשונית לערכים הדמוקרטיים. מחויבות הגוררת עם האחריות של כל יחיד למעשה החברה שבה הוא חי. למעשה ככלל, אחריות זאת מוטלת מכוח השותפות בחברה על כל אחת ואחד מחבריה. זוהי האחריות של היחיד לקולקטיב הדמוקרטי שבו הוא חבר. אולם, כפי שכל אחד ואחת מאיתנו יודעים, אחריות זה מושג עמום, חלקלק ומוטה פוליטית. דווקא מאלה שמתנגדים למעשה עוול ושאינם מצייתים להחלטות ממסדיות לנהוג, נהוג לדרוש דין וחשבון מעשיהם, לדון באחריותם או בהדרה ולהשימם בהתנגדות לא הולמת ומסוכנת לחברה, תוך התעלמות מוחלטת מאחריותם של אלה המצייתים ומשתפים פעולה עם מעשה עוול. אלה המצייתים, אלה המשתפים פעולה, אלה היושבים על הגדר, אלה העוצמים את העיניים, מאססים, מצטערים, יורים ובוכים, ואלה הממתינים לאחרים שיתקנו את המעוות. כל אלה המצייתים אחראים באופן אישי ועליהם לתת דין על בחירותיהם ומעשיהם. אחריותם לעוול מוחלטת. גם אם מחוקק, מפקד או מציית אחר עשה את המעשה והם רק עמדו מן הצד. כבר לפני יותר מ-2000 שנה כתב מרקוס טוליוס קיקרו ש, ואני מצטט, לעוול שתי פנים. האחד עוולו של המעולל אותו והשני עוולם של אלה אשר אינם מונים את עשייתו בידי המעוללים. אף אם יש בכוחם לעשות זאת. זה אשר אינו מגונן ואינו מתנגד לעוול, אם יש ביכולתו לעשות זאת, הוא כתב, חטאו שקול להפקרת הוריו או ידידיו או מולדתו. חנה ארנדט בתיאורה את משפט אייכמן בירושלים כתבה, הצרה עם אייכמן הייתה בדיוק שרבים כל כך היו כמותו, שרבים מהם לא היו סוטים או סדיסטים, שהם היו והם עדיין נורמליים עד אימה. ובכל זאת הם ציטו לפקודות ולקחו חלק ברצח עם ובפשעים נגד האנושות. בכלל, אלה שרק ממלאים פקודות אינם חיילי שחמט בידי מפקדיהם או המנהיגיהם הפוליטיים. נוח להם להציג כך את מעשיהם,
פעמים רבות כדי לחמוק מאחריות למעשים הרעים בהם לקחו חלק. המפקדים והמנהיגים הפוליטיים זוכים למעמד לא רק בגין אחריותם המלאה, כי אם גם בגין האפשרות שהם נותנים למציאת לפתור את עצמו מאחריות למעשיו. כדפוס התנהגות, ציות קונפורמי פותרת בעליו מהכרעות ומהתלבטות, ולכאורה מאפשר לו להתנער מאחריות למעשיו. הפרט פותר את עצמו מהצורך להתחקות אחר המשמעות האמיתית של ההוראה, הפקודה או החוק המסוים בהקשר שבו הם מופעלים, וכך פותר את עצמו גם מהצורך להתלבט בין האפשרות ומההתמודדות עם בעיות ערכיות ומחיוביות חברתיות. אחריות חברתית אמורה לגרום לפרט לנקוט עמדה ברורה ולהתנגד למצב של חוסר התאמה בוטה בין המעשים, החוקים והפקודות שהוא עד להם לבין מערכת הערכים הדמוקרטיים שבה הוא אמור להחזיק. כל פרט אמור להתנגד ולפעול באופן שיפחית את חוסר ההתאמה בין האינטואיציה או העמדה הדמוקרטית שלו לבין מעשי חוק או פקודה המנוגדים להם. בנתחו את מושג הגבורה כתב ישעיהו ליבוביץ' כי, ואני מצטט, הגבורה קשורה תמיד במאבק בין הכרעה ערכית המודעת לאדם ושהוא מחליט להפעילה, לבין דחף הנובע מטיבו ופועל בו שלא מדעתו ואפילו בעל כורחו. התמסרות לערך שאינו נותן לאדם משהו במובן האובייקטיבי, אלא דורש ותובע ממנו משהו. נראה שפעמים רבות מדי צריך להיות גיבור כדי להיות אזרח דמוקרטי אחראי, חבל שכל כך מעטים הגיבורים בקרבנו. חבריי וחברותיי סרבני הכיבוש ויונתן, שותפי לפרס, הם מאותם גיבורים. תודה.